שלום לכם חברים יקרים. רבים תמהים על בעל ההגדה שבחר לדרוש ולבנות את כל ההגדה שלו סביב מדרש המקראות של מצוות מקרא ביקורים. ואתה שואל את עצמך, חסרים פסוקים מספר שמות שסביבם אפשר לבנות את ההגדה של פסח? הרי כל הסיפור של ההגדה של פסח מופיע בספר שמות, ושם זה מדובר בזמן אמיתי שזה קרה. והפסוקים שבעל ההגדה בחר מתוך ספר דברים הם בכלל פסוקים ששייכים למצוות ביקורים שמקיימים בארץ ישראל. זה בכלל לא מתקופת יציאת מצרים. מה ראה בעל ההגדה לדרוש דווקא את הפסוקים האלה ולבנות סביבם את ההגדה של פסח? שמעתי פעם מהרב עוזי קלחיים זצ"ל הסבר מאוד יפה. הוא אמר נכון, באמת פסוקי ספר דברים, פרשת כי תבוא, מקרא ביקורים, הם לא פסוקים שעוסקים בזמן אמיתי של יציאת מצרים, בכלל לא. כאמור, הם עוסקים במי שמביא ביקורים אחרי כיבוש וחילוק של ארץ ישראל, והוא מגדל את הגידולים אצלו בגינה, אצלו בשדה. אז למה כל זה עדיף? זה עדיף מסיבה אחת. מסביר הרב עוזי קלחיים, בגלל שכאן יש פרספקטיבה. עברו לפחות 800 שנה מיציאת מצרים, ועוד שאותו יהודי אומר את המקרא ביקורים שלו שאותו דורש בעל ההגדה. 800 שנה זה הרבה זמן. זה זמן שבו אפשר להעריך את משמעותו של אירוע. שכן במחקר מחלקים בין כרוניקה להיסטוריה. כשמספרים מיד אחרי פיגוע רחמנא ליצלן מה שקרה, זה כרוניקה. אף אחד לא יודע לנתח את השלכותיו של האירוע. האירוע הזה, מי יודע אם יהיו לו בכלל השלכות, ואולי יהיו לו השלכות הרות גורל, אבל את כל זה לעולם לא נדע מיד. את כל זה נדע רק כעבור זמן, ובדרך כלל כעבור זמן רב. וככל שעבר יותר זמן מאז אותו אירוע, כך נוכל להעריך יותר על נקלה את משמעותו של אותו אירוע. אומר הרב עוזי, אתם יודעים למה בעל ההגדה בחר את מקרא ביקורים? כי בעל ההגדה בעצם רוצה ללמד אותנו שאם אנחנו באמת רוצים להבין את משמעותו ואת עוצמתו של האירוע הגדול הזה של יציאת מצרים, צריך לתפוס מרחק. ונתפוס מרחק. 800 שנה זה המון זמן. אבל אנחנו היום לא 800 ולא 900 ולא 1000 שנה. השנה ימלאו, אם אני לא טועה, 3336 שנה ליציאת מצרים. ותראו מה זה אירוע בעל משמעות. תשוו את זה למשל למהפכה הקומוניסטית שהתרחשה בסך הכל לפני 107 שנים. מה נשאר ממנה? כמה מהעולם עדיין מאמין בשיטה הזאת? ובפרט בארץ שבה היא התייסדה ונולדה 107 שנים, וכבר זה שייך לפח הזבל של ההיסטוריה. ותראו את, להבדיל, אין סוף הבדלות, תראו את יציאת מצרים, 3336 שנה, ולא נסליחה, וכל שנה יוצאות לאור אגדות של פסח חדשות, ויש להם שוק, ואנשים קונים, ואנשים קוראים, ואנשים ממשיכים לספר ביציאת מצרים בהרחבה ובהעמקה,
ליד שולחן הסדר, אחרי 3,336 שנה. אשרינו, מה טוב חלקנו, ומה נעים גורלנו, ומה יפה ירושתנו. שבת שלום ומבורך.